אתם בחזית, אין כמוכם, אני גאה בכם. שמרתם אליי כפי שאף אחד אחר לא יכול לשמור. אבל כן, אני גם בטוח שתשמרו המדינה יותר טוב מכל אדם שאני יכול לתת על דעת. כל הכבוד לכם, אבל גם תשמרו לעצמכם. תלחמו בעוז, חוזרו הביתה. ואני אעקוב אחריכם, כמו שאני אופיע אחרי משפחה.